יש כאן את הבלוט הזה, יש כאן את הבלוט עצמו, בלטים, יש לנו כאן עוד בלוטים, ואפילו את התינוק. יש כאן בלוט של הבקר, שזה מעניין, ואת הבית של הבלוט. יש לנו כאן בלוט יפה מאוד. ובואו נראה לכם. היום זה יהיה השרביט. תחשבו שזה שרביט. על מה השרביט מצביע? אז בואו נראה. כאן אנחנו יודעים פה בינתיים בער, ואנחנו נראה לכם פה את הרקפות בזמן הירידה פה אימא. ומי ששואל איפה אנחנו בהר הכרמל. עוד מעט נגיע אליו, כל הצופים. אני מקווה שכל הצופים מקשיבים לי ולא משחקים בטלפון או משהו. כי מי שיהיה בטלפון מפסיד מאוד. איזה יופי כזאת, זולה שכזאת של, לא יודע, של חיות קטנות של נחשים וכאלה, לא להיכנס לשם בשום פנים באופן. יש שם גם קוצים, נחשים, ואסור להיכנס לשם. לא משנה מה תעשו, לא להיכנס. תראו את האסלנו, תראו שם איזה מפגד יחסים ותראו איך מגיע לשם בתוך מערת מים, ולשם יורד ומופל וממשיך למקום לא ידוע. לא משנה איפה אתם צופים, תנו לייק לסרטון, לכל הסרטונים שלי בערוץ, וכולם, ותלחצו גם לייק וגם לסאב. בואו נתחיל אז בסרטון. וזה יהיה הפרק האחרון להיום, ובשבוע הבא נחזור אליכם ונעשה עוד 15 פרקים. אז בואו נתחיל בסיור האחרון שלנו.